שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אלינו לוובינר בנושא Deep Learning ל-LIDAR. אני רועי פאן, מהנדס יישומים בחברת Systematics, המפיצה של קליימט וורקס בישראל. אני עובד בחברה 14 וחצי שנים, ובין היתר אני מרכז בה את תחומי הבינה המלאכותית, הראייה הממוחשבת ועיבוד תמונה ו-LIDAR. בוובינר הזה אנחנו נלמד איך להשתמש במטלאב כדי לבנות, לבדוק ולנתח אלגוריתמי Deep Learning למידע שמגיע מחיישני LiDAR, שזה תחום מאוד חדשני. למי שלא מכיר, חיישני LiDAR נעשים יותר ויותר פופולריים בשנים האחרונות, כשהשימוש הכי בולט בהם הוא בתחום המערכות האוטונומיות. במכוניות חכמות למשל, לצד LiDAR משתמשים גם בחיישנים מסוגים נוספים, כמו מצלמה ומקם, וזה כדי להבין טוב יותר מה קורה בסביבה של הכלי. אבל להבדיל מהחיישנים האלה, הליידר עובד מעולה גם בחושך וגם בתנאי מזג אוויר גרועים, והוא נותן רזולוציה טובה ודיוק גם עבור אובייקטים מרוחקים. משתמשים בליידר גם עבור ניווט ומיפוי, ורואים יישומים של זה ברובוטיקה, כלי טיס לא מאוישים וכולי. יש שלושה יתרונות לשימוש בחיישני ליידר במערכות אוטונומיות, ואפשר יהיה להתרשם מהם ברגע שאני אפעיל את הסרטון, שבו אתם תראו בצד ימין וידאו שצולם תוך כדי נסיעה בכביש, ובצד שמאל ענן נקודות ליידר שנרכש בו זמנית. יתרון ראשון הוא שליידר מספק מדידות מדויקות של המרחקים של האובייקטים שמסביב לכלי, אפשר ממש לראות בצד שמאל את המכוניות שרואים בצד ימין. יתרון שני הוא שליידר מספק מבט של 360 מעלות באמצעות חיישן בודד. בעוד שבמקרה של מצלמות או רדארים יש צורך במספר חיישנים מסונכנים. והיתרון השלישי הוא שהמידע הצפוף שמתקבל מחיישני ליידר מסייע לשפר את הדיוק שמקבלים כשמפעילים טכניקות של למידת מכונה ובפרט למידה עמוקה. יש כל מיני חברות שמפתחות חיישני ליידר, החברה הישראלית הבולטת ביותר בתחום ומהמובילות בעולם זו כמובן Innovis שהונפקה בנאסדק לפני מספר חודשים. ב-2017, כשנה וחצי אחרי שהיא הוקמה, היה לנו את הכבוד להיערך להרצאה בכנס שלנו את אורן בוסקילה, סמנכ"ל פיתוח בחברה, וגם אחד ממייסדיה. הוא סיפר קצת על החברה ועל השימוש שלה בסביבת מטל"ב. הוא נתן הרצאה מרתקת של כחצי שעה, בואו נראה סרטון מסכם קצר שהוכן איתו באותו מעמד. שלום, אני אורן בוסקילה, מייסד שותף וסמנכ"ל פיתוח בחברת אינווויז טכנולוגיות. תחום הרכב הוא תעשייה שבמשך המון שנים, עשרות שנים, הייתה מאוד שמרנית, מאוד uh, התקדמה בעקב בצד הגודל ומאוד לאט, ולא תחום שראינו בו המון חדשנות טכנולוגית, ועכשיו העולם הזה פשוט נהפך על, uh, על פיו. אז אנחנו uh, מפתחים בחברת אינווויז סנסור תלת-ממדי לכלי רכב אוטונומיים. בעיה מאוד גדולה בכלי רכיבות אוטונומיים, לא קיים דבר כזה היום. אנחנו מפתחים ליידר, רדאר לייזר, שפותר את הבעיה הזו. באינוביז אנחנו מפתחים את הליידר הזה מלמטה עד למעלה, דרך כל השלבים והשכבות שלו, וזה מתחיל מהרכיבים הבסיסיים, רכיבי הסיליקון, מראהת ממס, גלאי ו אלה רכיבים שאין כמוהם היום, וזה האתגר הכי גדול שלנו להגיע עם הרכיבים האלה ברמת ביצועים הנדרשת ובזמן. בשביל להגיע ליעדי זמן האגרסיביים שאנחנו מציבים בעצמנו ושהתעשייה מצפה להם, אנחנו צריכים כמה שיותר להיות מסוגלים לתכנן מראש, לסמלץ, לחשב, כדי שבסוף הייצור של הרכיבים ייתן את התוצאות הכי טובות, ובזה אנחנו משתמשים בכלים החזקים של מטל"ב, גם בשביל סימולציה, גם בשביל מדידות לאחר הייצור, גם בשביל אה, בקרה של הרכיבים באמצעות אלגוריתמים שפותחו במטלאב. אנחנו באינוביס היום מעל 50 מהנדסים, מפתחים מגוון מאוד רחב של, של מודולים במגוון דיסציפלינות, ממס דרך גלאים, אופטיקה, מכניקה, עיבודות. אז MATLAB מבחינתי הוא כליל האצה של תהליכי פיתוח. כן, אפשר לפתח גם באמצעות כלים אחרים, אבל MATLAB הוא כל כך קל לשימוש, הוא כולל כל כך הרבה מודולים מובנים. ומהנדסים פשוט מגיעים עם, ה, עם הידע הזה מהאוניברסיטה שהוא מאפשר להאיץ ומאפשר מאפשר להגיע לתוצאות יותר מהר וברמת אמינות יותר גבוהה. בטווח הקצת יותר רחוק אנחנו מסתכלים לכיוון עלייה בשרשרת הערך באקו סיסטם של הרכב. אנחנו נעשה לא רק את החומרה, אנחנו נעשה גם אלגוריתמיקה יותר, יותר גבוהה בשרשרת החישה של הרכב שכוללת זיהוי אובייקטים, שכוללת מיפוי ומיקום של הרכב ביחס למיפוי הזה. אנחנו עובדים על זה כבר עכשיו, ועם הזמן יעבור לשם יותר ויותר משקל. אז אחרי שקיבלנו קצת מוטיבציה, בואו נעשה היכרות זריזה עם טכנולוגיית הליידאר. קודם כל, ליידאר זה ראשי תיבות של הביטוי Light Detection and Ranging, ובתרגום חופשי, גילוי אור ומדידה שלו. כלומר, זו טכניקה של חישה אקטיבית למדידה של מרחק באמצעות אור, לייזר. בדומה למכ"ם, ריידר, שעושה זאת באמצעות גלי רדיו, וסונאר, שעושה את זה באמצעות גלי קול. אז חיישן ליידר מייצר ייצוגים דו-ממדיים או תלת-ממדיים של הסביבה שלו, באמצעות צריקה שלה ומדידה של מרחקים אל אובייקטים שנמצאים בה, וכאמור, תוך שימוש בפולסים של אור שהוא שולח ואוסף את ההחזרות שלהם מהגופים שבסביבה. המידע שמתקבל מהפעולה שלו הוא ענני נקודות, point clouds. ענן נקודות LiDAR זה אוסף של נקודות במרחב שמייצגות מבנה תלת מימדי של אובייקט. בעיקרון יש שני סוגים של ענני נקודות, Organized ו un ענני נקודות Un-Organized הם בפורמט של M על C, כש-M הוא מספר הנקודות בענן ו-C הוא מספר הערוצים בענן. בדוגמה בצד ימין למעלה יש ענן של 41,472/3 על 3, כשהערוצים הם בעצם XY ו-Z, אבל במקרה הכללי גם היה יכול להיות למשל XYZI עבור Intensity, או XYZRGB עבור צבע. בדרך כלל חיישני LiDAR מייצרים ענני נקודות Unorganized, ויש לנו בעצם סטרים אחד של קורדינטות במרחב, כל אחת מייצגת נקודה בודדת. חיישנים כמו מצלמות סטריאו מייצרים ענני נקודות Organized. שהם ענני נקודות בפורמט של m על n על c, כש-M הוא האורך של הענן, n הוא הרוחב, ו-C הוא שוב פעם מספר הערוצים בענן. ענן נקודות אורגנייזד דומה למטריצה דו-ממדית, כאשר המידע מחולק לתוך שורות ועמודות, לפי היחסים המרחביים בין הנקודות. כלומר, נקודות סמוכות בסידור בזיכרון של ענן, שהוא אורגנייזד, הן באמת גם קרובות זו לזו במרחב הפיזיקלי. אבל כאמור, חיישני לידאר מייצרים ענני נקודות מהסוג הראשון, Unorganized, שהם מאוד ספרסים, ולכן העיבוד שלהם יכול להיות מאוד לא יעיל. לשמחתנו, כפי שנראה בהמשך, אפשר לעבור מענן נקודות Unorganized ל-Organized על ידי הטלה של הענן ה unorganized על ספירה, וההמרה הזו היא מאוד שימושית ביישום של כל מיני אלגוריתמים לעיבוד לידאר, כולל שימוש ב-Deep Learning על מידע לידאר. הדוגמה המרכזית של ההרצאה תעסוק בגילוי אובייקטים ועקיבה אחריהם עבור יישומים של נהיגה אוטונומית. אתם רואים כרגע את התוצאה הסופית שאליה נגיע. הדוגמה תעשה שימוש במידע אמיתי שנאסף על ידי הרכב שלנו, אנחנו נטען את ענני הנקודות הללו לתוך MATLAB ונעשה להם pre-processing, לאחר מכן אנחנו נעזר בגישות מבוססות Deep Learning כדי לגלות בדאטה מכוניות אחרות ומשאיות ואז נשתמש בעוקב JPDA כדי לעקוב אחר האובייקטים האלה ברצף של ענני הנקודות. ולסיום אנחנו נמיר את האלגוריתם שלנו בצורה אוטומטית לקוד C עבור פרודקשן. אז בואו נתחיל. השלב הראשון הוא כאמור להכניס את הדאטה שלנו, ענני הנקודות, לתוך MATLAB. כפי שרואים בצד ימין, אפשר להזרים מידע באופן ישיר מחיישני LiDAR של חברת VeloDyne לתוך MATLAB. ומטל"ב מאפשרת גם לטעון מידע על ענני נקודות מכל מיני פורמטים נפוצים של קבצים כמו PCD, PLY, PICAP, רוסבק ואחרים וניתן לראות בצד שמאל את הפקודות הרלוונטיות עבור כל אחד מהפורמטים השונים שנתמכים. בואו נראה דוגמה לשימוש בפקודה ולודיין File Reader, על מנת להכניס מידע מקובץ בפורמט PICAP. את ענן הנקודות שנכניס אנחנו נציג בעזרת הפקודה PC Player, שהיא דרך מאוד יעילה להציג ענני נקודות ולנתח אותם. PC Player מאפשרת לנו לראות את ענני הנקודות, לעשות זום אין ואוט, לעשות פנינג, לסובב, ואם אנחנו רוצים לקבל את כל הפרטים על נקודה מסוימת בענן הנקודות, אפשר להיעזר בפיצ'ר של הדאטה-טיפ. במטלאב, מידע על ענני נקודות מאוחסן באובייקט מסוג פוינט קלאוד, שמכיל את כל הפרופרטיס הרלוונטיים לענני נקודות, כמו מיקומי הנקודות במרחב, מספרן הכולל, טווחי הערכים בצירים XY ו-Z, וקטורי נורמל לכל נקודה על משטח, עוצמות או צבעי הנקודות, קחו שנייה ותחשבו איזה ענן נקודות אתם רואים כאן בדוגמה, האם זה ענן unorganized או organized. התשובה היא כמובן Organized, מכיוון שהלוקיישן הוא בפורמט של m על n על c. על אובייקט מסוג point cloud אפשר להפעיל כל מיני מתודות, כמו מציאת האינדקסים של קיי שכנים קרובים של נקודה מסוימת בענן או של כל הנקודות שנמצאות במרחק מסוים ממנה, מציאת האינדקסים של נקודות באזור עניין מסוים בענן, הסרה של נקודות לא ולידיות מענן שאלה נקודות שמכילות ערכי קורדינטה שהם נאן או אינף, ובחירה של נקודות בענן באמצעות אינדקסים, מה שמאפשר ליצור ענן נקודות חדש קטן יותר. כעת, אחרי שהכנסנו לתוך MATLAB את מידע ה-Point Cloud, אפשר להתחיל לבצע כל מיני פעולות Pre-Processing. אחת מפעולות ה-Pre-Processing הכי חשובות היא אותה הטלה על ספירה שהזכרנו קודם, שממירה עונה נקודות Unorganized ל-Organized, ויש לכם בצד שמאל למטה קישור לתיעוד. כפי שתראו שם, וגם כתוב את זה על המסך, במטלאב יש תמיכה ישירה בהמרה כזו עבור חיישני ליידר של חברות כמו אוסטר, ולודיין, וחיישני פנדר אם עובדים עם חיישני ליידר אחרים, ויש לנו את הפרמטרים שלהם, אפשר כמובן ליישם את תהליך העבודה הזה גם עליהם. ככה אפשר לקחת ענן נקודות שבמקור היה unorganized, ולהפעיל עליו כל מיני פונקציות שמיועדות לענני נקודות organized כמו Segment Ground from Liar Data, Segment Liar Data, ורשתות של סגמנטציה סמנטית כמו Squeeze seg V2, שנדבר עליה בהמשך. פרט לספיריקל פרוג'קשן, יש עוד פעולות של פרי-פרוססינג שאפשר לבצע, למשל אפשר להשתמש ב-PC דנויז כדי לעשות דנויזינג לענן הנקודות על בסיס איזשהו סף שמגדירים. כל נקודה, המרחק הממוצע שלה ממספר מסוים של שכנים גבוה מהסף הזה, תוגדר כ-outlier ותוסר. בשורה 22 השתמשנו בפקודת ההצגה PC-show כדי לראות את התוצאות. אפשר לבצע דאון סמפלינג לענן הנקודות מבלי לפגוע יותר מדי במבנה הכללי שלו וזאת באמצעות הפקודה PC-Down Sample שמיד נראה. בקוד בחרנו באפשרות של דגימה רנדומלית ובחרנו בפקטור של 75% ולכן מכ 35000 נקודות שאיתן נתחיל אנחנו נשאר רק עם שלושת ערווה שזה כ-26,000, הנה, התחלנו עם 35,000 נקודות, נשארנו עם כ-26,000 נקודות, אבל בסך הכל המבנה הכללי של הענן נשמר. עוד פעולה שימושית היא הפרדה של הקרקע מענן הנקודות. למשל, ביישומים של רכב אוטונומי, ברוב המקרים יותר מעניין אותנו להתמקד ברכבים שעל הכביש ולא בכביש עצמו. אז היינו רוצים למחוק את הנקודות שמשתייכות לקרקע, וזה ישפר לנו את זמן הריצה ובכלל את הביצועים. אז בשביל למצוא את הקרקע כדי להיפטר ממנה, אפשר להשתמש ב-PC Fit Plane, שמתאימה מודל מתמטי של מישור לדאטה שלנו. צריך להגדיר לה מה המרחק המרבי שעד אליו נגיד שנקודה מסוימת שייכת למישור שאנחנו מחפשים, שגם אפשר להגדיר מה הוקטור הנורמל שלו. השתמשנו פה בשורה 15 ב-PC show pair כדי להציג את ענן הנקודות שמשתייכות לקרקע בצבע ירוק ואת שאר הנקודות בסגול. יש גם פונקציה ייעודית לענני נקודות LiDAR שעומדים בתנאים מסוימים segment ground from LiDAR data גם היא עוזרת להפריד בין הקרקע לבין כל השאר והיא די מהירה. וכאמור, אחרי שמצאנו את הנקודות ששייכות לקרקע, נמשיך בלעדיהן. בגרסת R 2021a הוספנו אלגוריתם משופר להסרת קרקע לא אחידה עבור מידע לידר, אלגוריתם SMRF, simple Morphological Filter. אפשר לראות על המסך בכל שורה את אחוזי השגיאה הנמוכים של פונקציית segment-ground SMRF בהשוואה לאלה של הפונקציות שראינו קודם. יש כמובן עוד פעולות pre-processing שאפשר לבצע לענני נקודות במטלאב, אבל בואו נתקדם לשלב הבא, גילוי אובייקטים. יש שתי דרכים שבאמצעותן ניתן לגלות אובייקטי עניין שאחריהם נעקוב. השיטה הראשונה היא לעשות סגמנטציה לענן הנקודות ואז להתאים לכל אובייקט, באונדינג בוקס במיקום מסוים, גודל מסוים ובאוריינטציה מסוימת שיכסה את האובייקט. השיטה השנייה היא להשתמש ברשתות של גילוי אובייקטים כמו Point Pילארס והרשת תגלה את אובייקטי העניין ותתחום אותם עם באונדינג בוקסס. נרחיב תחילה על השיטה הראשונה וכאמור השלב הראשון בא הוא לקחת את ענן הנקודות שהוסרו ממנו הנקודות ששייכות לקרקע ולבצע סגמנטציה. סגמנטציה לענן נקודות אפשר לבצע באמצעות שתי שיטות. הראשונה היא תוך שימוש באלגוריתמי אישקול, e קלאסטרינג, והשנייה היא ביצוע של סגמנטציה סמנטית בעזרת Deep Neural Networks. בשיטה הראשונה של הקלאסטרינג, הסגמנטציה מבוצעת על בסיס המרחק בין הנקודות בענן, כלומר לא מבוצע פה סיווג על בסיס האובייקט. בשיטה השנייה של הסגמנטציה הסמנטית, מקבלים בדרך כלל תוצאות טובות יותר, כי היא מסווגת כל נקודה בענן בעזרת Deep Learning, אבל השיטה איטית יותר. נדגים תחילה את השיטה הראשונה. במטלאב אפשר להשתמש בפקודות psegdist ו-segment-leider data כדי לבצע אשקול. הפקודה הראשונה, psegdist, מבצעת סגמנטציה של ענני נקודות לאשכולות על בסיס מרחק אוקלידי, ונתנו פה כקלט סף מינימלי למרחק בין שני אשכולות שונים. מקבלים Label לכל נקודה בענן. ניתן כעת לראות את הנקודות שמשתייכות לאשכולות שונים בצבעים שונים. הפקודה השנייה, סגמנט Liar דאטה, יודעת לעבוד רק על ענני נקודות שהן Organized, אבל היתרון שלה הוא שהיא יותר מהירה, ורואים כעת את התוצאות שלה. אז ראינו את השיטה השמאלית, Clustering, וכאמור השיטה השנייה לביצוע סגמנטציה היא להשתמש במודלים של Deep Learning. כאן רשת משייכת Class Label לכל נקודה ונקודה בענן. זו יכולה להיות רשת State of the Art כמו PointSeg, SqueezeSeg V2, SalsaNex או PointNet++ שפועלות על ענן הנקודות הגולמי ומסגמנטות את הנקודות שבו לקלאסים, למשל רואים פה סגמנטציה לשלושה קלאסים, מכוניות, משאיות ורקע. בואו נראה את הקוד שיצר את זה. אז קודם כל בשורות 2 ו-4 טענו כאן את הדאטה וכן את סקוויזסק v2 שזו רשת סגמנטציה סמנטית מאומנת. זו אחת מהרשתות שהזכרתי קודם שזמינות במטלב אבל כמובן שאפשר גם להכניס דרך ONNX רשתות מאומנות אחרות ולבצע אינפרנס בעזרתן. בקוד יש גם פרי פרוססינג של ענן הנקודות עם איזושהי פונקציית עזר שלא נתעמק בה כרגע, אבל בגדול מה שהיא עושה זה להמיר את ענן הנקודות מ-unorganized ל-organized באמצעות הטלה ספרית ולחלץ מהענן המאורגן את תמונת העוצמה. חוץ מזה בשורה 9 יש הגדרה של הקלאסים שהזכרנו קודם ואז הפעלה של הרשת על הדאטה שלנו באמצעות הפקודה semantic-Seg שבשורה 15. התוצאה שלה היא שיוך של כל נקודה ל-label, וראינו אותה קודם. למידע נוסף מופיע בצד שמאל למטה קישור לעמוד המרכזי בתיעוד שעוסק בסגמנטציה סמנטית של ענני נקודות LiDAR. יש שם גם דוגמה די חדשה בתחום של Arial LiDAR. לסיום הדיון בטכניקה הראשונה לגילוי של אובייקטי עניין שאחריהם נעקוב, צריך לזכור שאחרי ביצוע הסגמנטציה לענן הנקודות, יש להתאים לכל אובייקט, לכל אוסף ייחודי של נקודות מאותו הקלאס, צריך להתאים Bounding Box במיקום מסוים, גודל מסוים ובאוריינטציה מסוימת שיכסה אותו. אפשר לעשות את זה באמצעות הפונקציה PC Fit Cuboid, ששומרת באובייקט שהיא מוציאה את המאפיינים של הקובואיד שמותאם לכל הנקודות שמש... שמשתייכות לאובייקט מסוים. אז אמרנו שיש שתי דרכים שבאמצעותן ניתן לגלות בענייני נקודות או עניין שאחריהם נעקוב, והרחבנו על הראשונה. ותוך כדי זה הראינו שתי שיטות לביצוע החלק של הסגמנטציה, אשקול וסגמנטציה סמנטית. והרגע גם דיברנו על ההתאמה של הבאונדינג בוקס לכל אובייקט. כעת נעבור לדבר על השיטה השנייה לגילוי של אובייקטי עניין שאחריהם נעקוב, שימוש ברשתות של גילוי אובייקטים. ספציפית אנחנו נשתמש ברשת שנקראת Point Pillars, שמקבלת כקלט ענן נקודות כמו שאנחנו מכירים ורואים בצד שמאל ומאתרת באובייקטים מסוגים שונים ומתאימה סביבם Bounding Boxes כפי שרואים בצד ימין. רשת הלמידה העמוקה הזו יודעת להתמודד עם אתגרים כמו דלילות של נקודות באובייקטים השונים, הסתרות של אובייקטים ורעשים שנובעים מהחיישן והיא עושה את זה על ידי למידה של ייצוגי פיצ'רים רובסטיים מתוך המרה של ענני הנקודות לטורים אנכיים שמכונים פילארס. הדוגמה שתראו כעת זו דוגמה שבה מגדירים רשת פוינט פילארס ומאמנים אותה מ-0 על מידע שעבר pre-processing, ואז בודקים אותה כדי להעריך את הביצועים שלה. המידע שמשתמשים בו מכיל בסביבות 1,600 סריקות שבוצעו בכבישים מהירים, ולענני הנקודות המאורגנים האלה מתלווים גם התיוגים של מכוניות ומשאיות בדאטה. בהמשך אני גם אציג ממשק משתמש לתיוג נוח של מידע על הידר, למקרה הדי נפוץ שבו אתם לא מקבלים מידע מתויג כמו בדוגמה הזו, אלא צריכים לתייג את המידע שברשותכם. את המידע הגולמי שנטען אנחנו נאבד באמצעות שלושה שלבים. קודם כל, חותכים את ענן הנקודות המלא לענן נקודות שמתאר רק את מה שרואים מתוך הרכב, ככה יהיה לנו פחות דאטה, נתמקד במה שקרוב אלינו, וזה יקצר את משך האימון של הרשת. בשלב השני, מפצלים את המידע לסט אימון וסט בדיקה, תוך שימוש ב-File Data Store, שהוא עוזר לנהל את ענני הנקודות. למי שלא מכיר, פייל דאטה סטור זה אובייקט שעוזר לעבוד עם אוספים של קבצים בפורמטים מותאמים אישית שהם גדולים כדי להיטען כולם ביחד לזיכרון. לאחר מכן יוצרים עוד דאטה סטור בעזרת Box Label Data Store בשביל לטעון את התיוגים של ה-Ground Truth עם ה-Bounding Boxes התלת-ממדיים. בשלב השלישי של ה-Pre-Processing עושים אוגמנטציה למידע היא מוסיפה בצורה רנדומלית מספר קבוע של אובייקטי מכוניות ומשאיות לכל ענן נקודות. הטכניקה הזאת תעזור לשפר את הדיוק של הרשת על ידי הגדלה מלאכותית של גודל מידע האימון. חוץ מזה משתמשים גם בשיטות אוגמנטציה אחרות כמו היפוך, סיבוב, הזזה וסקיילינג. כעת בונים את רשת ה-point pillars שנאמן על הדאטה הזה. כאמור, הרשת הזו מקבלת ענני נקודות ומשערכת תיבות תלת-ממדיות באוריינטציה מסוימת מסביב לאובייקטים. הרשת מורכבת משלושה מרכיבים עיקריים. המרכיב הראשון, מצד שמאל, הוא מקודד פיצ'רים שממיר ענני נקודות תלת-ממדיים למען תמונות דו-ממדיות דלילות. יש פה המרה של ענני נקודות אל פילארס, ואז שימוש בגרסה פשוטה של רשת הסגמנטציה נט, כדי ללמוד ייצוג של ענני נקודות שמאורגנים בתור פילארס. אז בעצם יש לנו פסאודו תמונות, ועל תמונות אפשר להפעיל ארכיטקטורות קונבולוציוניות דו מימדיות, וזה בעצם המרכיב השני של פוינט פילארס, שהופך את הפסאודו תמונות לייצוגים ב-High Level. ולסיום, המרכיב השלישי, מה שרואים בצד ימין, זה ראש דטקציה, למשל SSD, שמאתר את האובייקטים שמעניינים אותנו, ומסמן אותם עם תיבות תלת ממדיות, וגם אומר מה הקלאס של כל אחד מהם. את הרשת הזו כמובן אפשר לבנות תוך שימוש בפקודות של MATLAB שמגדירות את השכבות השונות. לאחר מכן מגדירים את הגדרות האימון השונות כמו מספר האפויקס והלנג רייט. את סביבת האימון נשארנו בתור אוטו, שזה אומר שאם יש GPU נתמך ורישיון לפער לקומפיוטינג טולבוקס אז MATLAB יעשה בזה שימוש כדי לאמן במהירות גבוהה, ואם לא אז האימון יתבצע על ה-CPU. כמובן שלא חייבים לאמן בעצמנו, אלא אפשר להשתמש ברשת שכבר מאומנת כדי לגלות אובייקטים במידע הליידר. אז מה שעושים פה זה לטעון את הטסט test ולהפעיל עליו את הרשת שאימנו, או רשת שכבר הייתה מאומנת, כדי לקבל Bounding בוקסס סביב האובייקטים שאותרו, ואובייקטים שכאלה יסומנו בצבע אדום. הבאונינג בוקסס של הגראונט רוף יסומנו בירוק ואפשר לראות שהסימון הירוק די קרוב לסימון באדום, מה שאומר שהמודל שלנו עובד די טוב וראינו את זה גם בחטף קודם לכן באמצעות המטריקות השונות כאן. כאן ספציפית היה רק אובייקט אחד אבל הרשת שאומנה יודעת לזהות מספר אובייקטים ומסוגים שונים. אגב, התמיכה של פוינט פילארס בסוגים שונים של אובייקטים זה משהו שנוסף בגרסת R 2021A. מי שרוצה או רוצה להתעמק, יש בצד שמאל למטה קישור לגרסה של הדוגמה הזו ב-HELP. בדוגמה שראינו עשינו שימוש במאגר מידע שכבר היה מתויג, לא היינו צריכים לתייג בעצמנו את המכוניות והמשאיות בדאטה, אבל אם תרצו להשתמש בדאטה משלכם עם קלאסים אחרים, אתם תצטרכו לתייג בעצמכם את מידע הליידר, ויש במטל"ב ממשק משתמש לתיוג נוח של ענני נקודות עבור משימות של גילוי אובייקטים, אפ שנקרא Liar לייבלר. את הממשק אפשר להעלות באמצעות פקודה או באמצעות לחיצה על השם שלו ברשימת האפס. אחרי שמכניסים את מידע הליידר לתוך הממשק אפשר לצפות בו. ואפשר להפעיל כל מיני פעולות בסיסיות כמו הסרה של קרקע, אשקול וכדומה כדי לקבל יותר תחושה לגבי ענן הנקודות שאנחנו הולכים לתייג. אחרי שמגדירים את הקלאסים של האובייקטים אפשר להתחיל לסמן באונדינג בוקסס קובואידיים מסביב לאובייקטים ולצפות במידע מכל מיני כיוונים. אגב, בגרסת R 2021a נוספה אפשרות להגדיר אזור עניין בתוך ענן הנקודות ולתייג אובייקטים בתוכו, שזה פיצ'ר שימושי במיוחד כשמדובר בענן נקודות גדול שמעוניינים להתמקד באזור ספציפי שלו. אפשר לעשות אוטומציה לתהליך התיוג באמצעות אלגוריתמי אוטומציה שמגיעים עם הכלי או שכתבתם בעצמכם. למשל, אם נעבוד עם temporal interpolator שמגיע עם הכלי, אז נצטרך לסמן את האובייקט שלנו בכמה פרימים חשובים, והכלי כבר ישערך את הבאונדינג בוקסס הקובריטים בכל הפרימים שבין הפרימים הללו, מה שחוסך מאיתנו את הצורך לתא גדנית מ-0 כל פריים מחדש. אז הנה, סימון בפריים אחד, סימון בפריים אחר, קצת fine-tuning, סימון בעוד פריים ועכשיו ניתן לכלי למצוא בעצמו את האובייקט שלנו בכל הפריימים שבין הפריימים האלה. אם אני מרוצה אני לוחץ על אקספט אגב, בגרסת 21A נוספה דוגמה לאוטומציה של תהליך תיוג של מידע ליידר בעזרת אלגוריתם מותאם אישית, שמשלב שימוש ברשת גילוי האובייקטים Point Pillars, שראינו מקודם. לא משנה באיזה אלגוריתם אוטומציה תשתמשו, תמיד אפשר לבצע תיקונים בתיוגים שבוצעו בצורה אוטומטית על ידי הכלי, או כמו שעשינו קודם, פשוט אישרנו. ואם אנחנו מרוצים מכל התיוגים שלנו, אז אפשר לייצא את תוצרי התיוג אל ה-Workspace. של MATLAB. לסיום הדיון בנושא תיוג, זה המקום לציין שפרט לליידר לייבלר יש בסביבת MATLAB עוד חמישה ממשקי תיוג אחרים עבור תמונות, וידאו, אודיו, סיגנלים חד-ממדיים וכולי. אגב, מגרסת 21a אפשר לבצע אוטומציה שמשלבת מספר אותות. כלומר, ניתן לכתוב אלגוריתמי אוטומציה שניגשים למספר אותות, וכך למשל, אם יש לנו מידע ליידר ומידע וידאו מחוילים, אלגוריתם שמזהה אובייקט עניין במידע הליידר יביא גם לסימון האובייקט במידע הווידאו. זה פיצ'ר שמקל על תהליך התיוג כיוון שהוא מאפשר כתיבה של אלגוריתם אוטומציה לדומיין אחד והעברה של הגילויים לדומיין אחר. אז ראינו כל מיני דרכים שבאמצעותן ניתן לגלות אובייקטי עניין שאחריהם נעקוב וכעת כשסיימנו לזהות את האובייקטים בענני הנקודות ולסמן אותם עם באונדינג בוקסס, אפשר לעבור לשלב הבא שבו נשתמש בבאונדינג בוקסס הללו בתור קלט לעוקב שלנו, שבעזרתו נעקוב אחר האובייקטים שמעניינים אותנו לאורך כל רצף ענני הנקודות. אני לא אכנס לכל הפרטים כי זו הרצאה בנושא Deep Learning לLIDAR ולא הרצאה בנושא עקיבה, אבל אני רק אציין שאנחנו נשתמש בעוקב JPDA, Joint Probabilistic Data Association, שמסוגל לעקוב טוב אחרי מספר אובייקטים שמעורבבים יחד באותה סביבה ולא נמצאים כל אחד באזור נפרד. והעוקב הזה יעשה שימוש במסנן IMM, Interacting Multiple Model, שזו דרך מעולה ליצור עוקבים מורכבים אחר אובייקטים שנעים במהירות משתנה, כיוונים משתנים וכולי, והיא עדיפה פה על שימוש במסנן חיזוי כמו קלמן. הקוד המלא, כולל הסברים, נמצא בקישור שמופיע בצד שמאל למטה, התוצאה הסופית לפניכם, ראיתם אותה גם קודם, רואים כיצד מתבצעת עקיבה טובה אחרי מכונית ומשאית לאורך רצף ענני הנקודות. השלב האחרון שנשאר לנו לדבר עליו בתהליך העבודה של גילוי ועקיבה אחר אובייקטים בענני נקודות LiDAR זה המימוש על חומרה. כידוע, כבר הרבה שנים יש למטוורק סקלים שמאפשרים להמיר בקלות ובמהירות קוד מטלאב לקוד אימבדד קריא ויעיל מבחינת זיכרון ומהירות ריצה וגם דברים שהוצגו או שהוזכרו בוובינר הזה נתמכים על ידי היכולת הזו. בואו נראה כמה דוגמאות. נתחיל עם יצירה אוטומטית של קוד C מתוך קוד המטלאב של חלקי הפרי-פרוססינג והעקיבה מהדוגמה שלנו. אגב, את קוד C היעיל הזה שייווצר מקוד המטלאב אפשר יהיה להפעיל גם מתוך מטלאב. וזה יכול לשמש למשל כדי להאיץ את הביצועים של המרכיבים האלה של האלגוריתם. את ההמרה של מטלאב לקוד אחר אפשר לבצע עם פקודות, ויש בצד שמאל למטה קישור לדוגמה שמראה איך לעשות את זה עבור הבעיה שלנו, אבל יש גם ממשקים גרפיים, למשל MATLAB CODER אפ, שמאפשר לייצר ממתלב קוד C ו-C++ בצורה אוטומטית, ואותו אנחנו רואים כעת. מה שצריך לעשות זה להגדיר באמצעות הממשק הידידותי הזה מה שם הפונקציה שאנחנו רוצים לייצר ממנה קוד C, ומה המאפיינים של הקלטים שלה. וזהו. נלחץ על Generate, נמתין קצת ונקבל את קוד ה-C. יחד עם קוד ה-C שהכלי מייצר, מקבלים גם דוח שיכול לסייע להבין מה הייתה ההשפעה של כל שורת MATLAB על קוד ה-C שנוצר. בנוסף, אפשר גם להמיר את רשת גילוי אובייקטים Point Pillars לקוד C++ ולקוד קודה עבור GPU'ים של חברת NVIDIA. ואפשר להמיר לקוד קודה גם את רשתות הסגמנטציה הסמנטית סלסה נקסט וסקוויסג V2. מי שרוצה לראות דוגמה להמרה של סקוויסג V2 לקודה, יש קישור בצד ימין למטה, אבל אפשר לראות פה על המסך תקציר שלה, בגדול החלק של המרת המטלב לקודה מצריך כתיבה של 4 שורות קוד בלבד. זהו, ערכנו היכרות עם טכנולוגיית הליידר וראינו כיצד אפשר להשתמש ב-Deep Learning כדי לגלות אובייקטים במידע ליידאר על מנת לעקוב אחריהם, ובסוף להמיר את האלגוריתם שלנו לקוד אימבדד. השתמשנו במספר כלים במהלך ההרצאה, שהעיקריים שבהם הם ה-Deep Learning toolbox והליידר toolbox. הליידר toolbox זה כלי שיצא בגרסת R2020B והוא מכיל אלגוריתמים, כלים וממשקים גרפיים שאמורים לסייע לכל מי שעוסק בפיתוח של מערכות עיבוד LiDAR, ניתוח שלהן ובדיקה שלהן. כלומר, למרות שהוובינר הזה עסק בעיקר בהפעלה של אלגוריתמי Deep Learning על מידע LiDAR, יש עוד הרבה דברים אחרים שאפשר לעשות עם ה טולבוקס, לא רק בתחום ה-Deep Learning. דברים כמו למשל קיול מצלמה רגילה עם חיישן LiDAR, יש אפילו אפ מעולה עבור הכוס קליברציה הזו. אפשר לעשות עם הכלי הזה גם סלאם, שזה בנייה או עדכון של מפה עבור סביבה לא ידועה, תוך כדי עקיבה שוטפת אחרי מיקום החיישן שלנו בתוך הסביבה הזו. אבל כאמור, זו הייתה הרצאה על Deep Learning למידע לידר, ומי שמעוניין במידע נוסף, יכול ללחוץ במצגת על כל אחת מהתמונות האלה, זה יוביל אותו לעמוד של ה טולבוקס, או לעמוד הבית של ביצוע Deep Learning באמצעות MATLAB, תלוי על מה תלחצו. יש לכם פה גם קישור. ל-HandZone חינמי על Deep Learning זהו קורס אינטראקטיבי של כשעתיים-שלוש שבו אתם תלמדו על Deep Learning ואיך לעשות Deep Learning עם MATLAB. כאמור, זה ללא עלות ולא מצריך מכם התקנה של כלום, אפילו לא מצריך מכם רישיון למטלב ייפתח לכם ממשק MATLABי דרך הדפדפן ובו אתם תקלידו את הקוד שלכם לפי המשימות שאתם תקבלו מי שרוצה, יש לכם כאן גם קישור לדוגמאות של סגמנטציה סמנטית ושל pre-processing למידע LiDAR באמצעות MATLAB, דוגמאות שאפשר לשחק איתן אונליין מבלי להתקין שום דבר. לסיום, עוד מספר קישורים שימושיים כלליים למשתמשי MATLAB. אתם מוזמנים לבקר באתרים של MATWOEC ושל Systematics ובבלוג שאני מנהל, MATLAB with Fun. יש לנו גם קבוצת LinkedIn למשתמשי MATLAB וסימוניק בישראל, כדאי להצטרף. אפשר גם ללמוד דרך ובינארים בעברית, סמינרים וכנסים שלנו. אתם מוזמנים לבדוק דרך הקישור מה האירועים המעניינים הבאים שאנחנו מתכננים, או להגיע בעזרתו לתכנים שכבר הקלטנו. כמו כן, יש ובינארים באתר של Matworks. אנחנו מעבירים גם קורסים מקצועיים במרכז ההדרכה שלנו, ויש לנו גם אפשרות להעביר קורסים מקוונים. וכמובן שאנחנו לרשותכם כל העת, גם בטלפון שמופיע למטה, אפשר לפתוח קריאות תמיכה דרכו וגם דרך הטופס שבאתר. תודה רבה.